היי לכולם, מה נשמע? טוב, אז כמו שאתם רואים, כולי לבושה בלבן, ויש לזה סיבה. אלה בגדי היום חופש שלי, היום יש לי יום חופש, וזה נורא נורא מרגש אותי. אני הולכת להראות לכם כמה רעיונות ליום חופש רגוע וטוב, שיגרום לכם להתחיל את השבוע ברגל ימין. אני ממש מקווה שתהנו, ויאללה, בואו נתחיל. יש יום בחוץ, אז אני הולכת לנצל את היום חופש שלי עד הסוף. אני ממש ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם אותו, אז כמובן לעשות לייק לסרטון ולהירשם לעמוד. בלי קשר, תשתפו אותי מה חשבתם. אוהבת אתכם מאוד, תודה שצפיתם. ניפגש בסרטון הבא.